והכנתי פה כמה שאלות, אבל תראה, יש שאלה ראשונה שבאמת באמת מציקה לי, למרות שאשתי למדה בפלך, אתה חייב להסביר לי למה קוראים לך קינלי. אני חושב שכבר כאן בקיר, כינוי מילדות, מלווה אותי. לא אהבתי לשתות קינלי, אבל זהו, זה קיצור של שם משפחה שלי. אוקיי, אני בטוח שזה קשור לה... קלינגולד. למי שלא מכיר. אז כאילו עברו תורפה, אז אוקיי, זה אתה, אני לא ידעתי, היה לי השערות אחרות, אבל טוב ששאלתי. טוב, תראה, אני חייב לפתוח איתכם שאלה שככה, אני חושב, מעסיקה את כולנו. אתה היית ראש מנח"י, תחת ניר ברקת. ביום חמישי האחרון, רגע לפני שהולכים לבית הדין לעבודה, נחתם הסכם בין ההסתדרות, הסתדרות המורים לבין האוצר. איפה אתה? מה דעתך על ההסכם הזה? טוב, קודם כל קיבלתי בדיוק הבוקר תודות משני הצדדים, גם מהחינוך וגם מהאוצר, על החלקים שהיו לי במסע ומתן הזה. אני אמרתי לזה, אין הסכמים מושלמים, מי שמכיר הסכמי עבודה, עובדים עליהם הרבה זמן, בסוף חותמים על פשרה, שאף אחד לא מקבל את כל מה שהוא רוצה. יחד עם זאת, ההסכם הזה לתחום החינוך הוא דרמטי. זה שהמורים הצעירים מקבלים משכורת קצת יותר ראויה, זה הישג יפה. זה שהמורים הוותיקים מקבלים תוספת, זה לא חידוש, אבל זה גם בסדר. יש בהסכם הזה כמה וכמה חידושים שלא היו מקום המדינה. נתחיל דווקא בפחות מוכר, חוזים אישיים. 6% מהמורים בישראל יוכלו לקבל חוזה אישי. קצוב בזמן, זה הצעת חוק שהגשתי בכנסת האחרונה, לצערי לא התקדמה. לראשונה היו לנו מורים בחוזה אישי במדינת ישראל. זה דרמטי. קביעות שעוברת משנתיים לשלוש, אני רציתי 5, אבל התפשרו על 3, זה הישג. בעלי תפקידים, היכולת של מנהלים לתגמל אותם בצורה ראויה, משכורת ראויה למנהלים בתחילת הדרך, 19,000 שקל. יש בהסכם הזה לא מעט דברים שהם פורצי דרך. אני שמי שמכיר חושב שבחינוך אנחנו צריכים הרבה יותר, אבל בהחלט התקדמנו בהסכם הזה לפחות ב4 חמישה תחומים, הסכם לא רע בכלל. אז בוא נלך קצת להקשר שלנו וגם למסע ומתן אחר שאתה טיווחת בו בין חסידות בלז לבין הממשלה. אתה ככה צוטטת אצל עומר שרביט בזמן ישראל שאמרת ככה: אם חסידות בלז תדע להשלים את המהלך ומשרד החינוך ידע להיענות לו, אז מבחינת שילוב ליבה ותעסוקה של חרדים אנחנו בגיים צ'יינג'ר. האירוע פוטנציאל לרעידת אדמה. זה באמת משנה עד כדי כך את המצב, כי אני מקשיב, אני מרגיש שהבלזים רוצים לקחת את זה לחינוך היסודי בלבד. קודם כל, הגיים צ'יינג'ר, לא תכננתי אותו, אני מודה, אבל למי שעוקב אחרי מה קורה כרגע בין דגל התורה לאגודת ישראל, אז זה הרבה יותר ממה שחשבתי. אני באמת לא תכננתי, כשעבדנו על ההסכם הזה במשך שנה וחצי, לא תכננתי שזה ייצור פיצול בין ניתאים לחסידים, ואני אומר גם בכנות, אני לא שמח על הפיצול הזה, כי פיצולים בגדול זה לא דבר טוב. יחד עם זאת, יש פה מהלך פורץ דרך לבד מהממלכתי חרדי שהושק על ידי לפיד ופירון לפני 8 שנים, לא היה דבר כזה. אבל יש פה רק 4% תלמידים, זו כתבה שאני אפילו כתבתי. אתה צודק, 4%, אבל זה עדיין 15,000, זה כי משרד החינוך לא עשה דבר 7 שנים כדי לקדם אותו, אבל 15,000 חרדים לומדים ברגע זה לימודים מלאים, לא רק ליבה, אלא תוכנית שווה למה שהילדים שלי וכל הילדים שכל אחד פה בקהל לומדים, זה מה שקרה אז. מה שקורה כרגע, משרד החינוך הוציא לפני שבוע קול קורא שמציע לכל מוסד חרדי להצטרף לתוכנית ליבה יפה, מתמטיקה, אנגלית ושפה. זה עוד לא מספיק, אבל זה הרבה יותר ממה שהיה. לקבל תקצוב תמורת הישגים, כלומר זה לא תשומות, זה תפוקות. מה שאני שומע מבל זה שהם נחושים להיכנס. מה שיותר מעניין, שיש 10 חסידיות אחרות שכבר החליטו ללא קשר להסכם להיכנס פנימה וניגשו לקול הקורא. אבל אני אומר שוב, גם אם יהיו רק עוד 5,000 בנים חרדים שילמדו במכיתה א' מתמטיקה ואנגלית, זה שינוי דרמטי של 5,000 משפחות שהתפרנסו בכבוד בעוד פחות מ-15 שנה. זו פתיחה של כל המיינסטרים החרדי שלא קיימת, והפוטנציאל שינוי גם בהקשר שאנחנו עוסקים בו כאן של דת ומדינה הוא עוד הרבה יותר מרחיק לכת. אבל רגע, שנייה, אם אני מבין נכון, מדובר רק על הבתי ספר היסודיים, על תלמודי התורה, זאת אומרת בישיבות הקטנות והגבוהות הם לא יכניסו ליבה, אז איך... אני אגיד לך סקופ שלא פורסם בתקשורת, בכל זאת ניתן כאן משהו למקום הזה. בלז היו מוכנים לפתוח את ההסכם הזה גם לישיבות הקטנות שלהם, על זה הם באו אליי, איתי ישבו ראשי ישיבות קטנות ואמרו, אנחנו מוכנים להכניס מתמטיקה ואנגלית לכל מוסד שלנו,
תנו אותו רק את התקצוב הראוי. ולכן ההסכם, הסיפור הזה לא ייגמר בתלמודי תורה, כמו שהוא לא נגמר רק בבלז. הוא פותח פתח. עכשיו, למה אמרתי במשפט שציטטת את בלז ואת משרד החינוך? כי אני לא דאגתי לבלז. לבלז יש אופי, יש להם אדמור, הם עושים מה שהם מבינים וטוב להם. אני חששתי בכנות שמשרד החינוך, כמו בשבע השנים הקודמות, לא יודע מה לעשות עם האירוע הזה, ואני אומר לך בסוגריים, שאלמלא אישה שביטון ובעיקר המנכלית של הדנית שטאובר, זה גם לא היה קורה. כי נדרשת פה מנהיגות שלא הייתה במשרד החינוך לפני כן, אמיצה ומקצועית, שאתה יודע מה לעשות עם דבר כזה. שבע שנים משרד החינוך לא נקף אצבע בנושא לימודי ליבה לחרדים, מאז 2015 כשיש עתיד עשה שם את השינוי הקודם של הממלכתי חרדי, וזאת דוגמה נהדרת לאוזלת ידה של המדינה, ואיך אפשר בהחלטה קטנה לקבל החלטה שמשנה חיים של אנשים. טוב, אז בוא נלך מהסיפור הקטן של החינוך לסיפור היותר גדול של דת ומדינה. עושה רושם... אני יכול למחות ולומר שאין דבר יותר גדול מחינוך, אבל תמשיך, בדיוק. חינוך זה הכל, אבל עכשיו בוא נדבר על דת ומדינה. אני רק בדקתי את הערנות של הקהל, ואני רואה שהקהל איתנו. גם המנחה אף פעם לא טועה ולא מועד בלשונו, הוא רק סתם סתם, אני צוחק, אתם צודקות לגמרי. אני שואל אותך ככה, תראה, עושה רושם שאתה מהווה סוג של גשר בין הסיעות החרדיות לבין יש עתיד, אחרי תקופה מאוד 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 ארוכה שהדברים האלה נעשו במחשכים, ועכשיו כנראה, מה שנקרא, יצאתם מארון הקודש והדברים כבר על השולחן. הסקרים כרגע מראים שלאף גוש אין ממשלה בלי שאחד מהצדדים יעבור לצד השני. ועכשיו אני שואל אותך שאלה שהיא מעסיקה, אני חושב, כל בוחר במדינת ישראל. היה והגוש הנגדי של היום, הגוש שלא רוצה לשבת עם הליכוד ועם נתניהו, יצליח להתפשר בצורה כזאת עם החרדים ולהרכיב ממשלה שבראשה יעמוד לפיד. איפה יהיו הקווים האדומים שלכם? הרי צריכו להתפשר מלא על ענייני דת במדינה. מה יהיו הקווים האדומים? אני אגיד לך משהו שהוא באמת מייחד אותי. אנחנו יושבים כאן בכנס של ענייני תורה ועבודה, והייתה לי הזכות לפני 20 שנה להיות יושב ראש של התנועה הזו. ומה שיפה בקשר שלי עם החרדים, שאף אחד מאיתנו לא מתייפייף ולא מנסה לייצר מציאות אחרת. אני חושב שדרך אגב, כשבוחנים פוליטיקה לעומק, כולל חלק מאלה שישבו כאן לפניי, זה חלק מהבעיה. חלק מהאנשים בפוליטיקה הישראלית היום חושבים שהדרך לעבוד עם החרדים זה למסור להם את תחום דת ומדינה, או לחלופין להמצניע את העמדות שלך. אם יש דבר שאי אפשר לומר על לפיד, ראש הממשלה לפיד, שישבתי איתו ביום חמישי האחרון, לא מסתיר את עמדותיו, וגם אני, הקטן, כיור דבר תורה ובמדד לשעבר, לא מסתיר את עמדותיי אף פעם. גם כשהייתי מנהל מנחי ובניתי תלמודי תורה לחרדים או לישיבת הרמור, מעולם לא הסתרתי את מי אני ומה אני, ואת עמדותיי הפמיניסטיות ועמדותיי בתחום דת המדינה, ואת זה שאני בעד נישואים אזרחיים, או את זה שאני בעד תחבורה ציבורית לשבת, לפחות למי שרוצה ויכול. וזה היופי, כי אנחנו לא נדרשים להסתיר את העמדות שלנו. אנחנו רוצים לומר במה אנחנו מאמינים, ואחר כך לנהל מסע ומתן על פשרות, כי אם בסוף פוליטיקה זה אומנות הפשרה. אז אני אומר לחבריי החרדים, המיינסטרים, מה זה, אולי אפילו הקיצוניים החרדים, אומר חברים יקרים, לא נסתיר את מי אנחנו, ומה אנחנו. ואני רוצה שאותם חצי מיליון אנשים שדיברה עליהם יוליה מלינובסקי, שלא יכולים להתחתן בישראל כדת משה וישראל, כמו רבי ומורי הרב יהודה עמיטל זיכרונו לברכה, ניתן להם להתחתן במדינת ישראל, לא יצטרכו לנסוע לקפריסין או לעשות כל מיני תרגילים אחרים. נישואים אזרחיים, מבחינתי זה הפתרון היחיד בשבילם. ומצד שני, אני לא רוצה לכפות על אף אחד, בטח לא מחסידות באיזו מכל יהדות חרדית אחרת, משהו שהוא אמונתי ודרכי. ולכן אני חושב שיש התכנות גבוהה שיאיר לפיד ירכיב גם את הממשלה הבאה, אבל לא ימסור למישהו אחר כמו שעשה עם בנט, אלא ימשיך ויהיה ראש הממשלה. ואני חושב שאנחנו יכולים להגיע להסכמה, בוודאי עם החרדים. דרך אגב, זה הרבה יותר קשה עם מי שקוראים לעצמם, אני קורא להם הקיצוניות הדתית, איתם זה הרבה יותר קשה באמת. אני לא חושב שעם סמוטריץ' ועם בן גביר אנחנו יכולים להגיע להבנות בנושא דת ומדינה. לעומת זאת, אני חושב שעם החרדים אנחנו יכולים, ואני אסביר גם למה. כי הגישה הבסיסית החרדית היא קודם כל תכבד אותי ואת מי שאני. ואני אומר בכנות שלא תמיד ידענו לעשות את זה. גם אני, כשהקמתי פלוגות חרדיות בגבעתי ובצנחנים, הסיבה שחרדים באו לשם זה כי הבטחתי להם והם האמינו לי שהם יוכלו להישאר שם חרדים. ולכן כשאני אומר, נגיד, שזה לא רעיון רע שרכבת
טיסה בשבת, כמו באמנת גביזון מדן, אני חושב שזה רעיון טוב אפילו, הרי זה לא ישנה לי קילי מכפר עציון, או לאדם מבני ברק או מירושלים, את אורח חייו. זה רק יאפשר לאדם העני, שאין לו רכב, לנסוע בשבת למקום הבילוי. שזה מה שאמנת גביזון מדן בזמנו התפשרה בישראל. אבל אמנת גביזון מדן היא לא כל כך, היא לא קנתה שביתה בלב החיים הציבוריים שלנו, ואני חושב שגם היום אתה תסכים שחלק מהדברים צריך להתקן אותם. בכל זאת, העמדה החרדית המסורתית, הקלאסית, היא שיש סטטוס קוו ולא נזוז מזה, אז איך אתה מתכוון להזיז אותם? אני אומר כאן, קודם כל הסטטוס קוו הוא פיקציה, כל אחד שם אותו במקומות שנוח לו, וכשאומרים סטטוס קוו זה בעיקר דרך, גם של פוליטיקאים, להתחמק ולומר אני לא רוצה לעסוק בזה, בסדר? אבל בוא נביא דוגמה דווקא שקרובה לליבי, כי היא תמחיש יפה את האירוע, ואני רוצה לדבר שנייה על מתווה הכותל שלא הוזכר פה עד עכשיו, בסדר? מתווה הכותל הוא פשרה חרדית. פשרה חרדית, חברים, שחרדים רקמו כדי לשמור על הכותל הנוכחי, נקרא לו הגדול, אורתודוקסי. ואמרו, נקריב חייל על מנת לשמור על הכותל כדת משה בישראל כהבנתם. ואתה יודע מה, לרוב החברה בישראל זו פשרה מעולה. ולכן הם אמרו, נקים את הכותל הקטן, ניתן אותו לכל מי שרוצה להתפלל אחרת, ושלום על ישראל בכל המובנים. ואז קמו הקיצונים בתוכם, אמרו, איך אתם מתפשרים, דבר כזה, לא צריך, וביבי כדרכו כמו ביבי תמיד התקפל. אבל זו דוגמה מעולה, יכולנו היום כבר להיות אחרי זה. משהו שקורע את העם היהודי נכון בישראל, את רוב האנשים זה לא מעסיק, אבל את רוב היהודים בתפוצות זה ועוד איך מעסיק. והיינו יכולים כבר מזמן לגמור עם האירוע הזה, עם מלא פחדנות של מנהיגים חרדים שחזרו בהם האירוע. אבל תסלח לי שאני אומר לך, אני חושב שזה לא לחינם שמתווה הכותל לא עלה כרגע לשולחן, בגלל שהוא באמת באמת, ואני לא מזלזל בו, הוא מעסיק קבוצה מאוד מסוימת. אם אתה תשאל אותי, מה הנושא הכי בוער היום בענייני דת ומדינה, לדעתי זו בעיית ההגינות. הרבה לפני גיור, הרבה לפני הכותל, אני חושב שהבעיה של ההגינות, של נשים שבדרך כלל דתיות, חרדיות ומסורתיות, הם אלה שמשלמות מחיר פסיכי, מחיר עצום סביב הדבר הזה. ושם אני חושב שזאת עיקר הקונפליקט. האם יש לך באמת תוכנית עבודה מסודרת, איך אתה מתבשר עם הסיעות החרדיות בעניין הזה? אני חושב שברוב השאלות, אנחנו יכולים להגיע להבנות, כולל בנושא שאלת של הגינות. אני אומר לך את האמת, אני חושב שבשבת, בקשות... לא, אני דוחק אותך קצת, אני בכוונה עושה את זה, אני קצת לוחץ, אני רוצה לשמוע איך אתה עושה את זה. בשבת, בקשות, וגם בהגונות, וגם בכותל, בכל הנושאים האלה, לדעתי, אנחנו יכולים להגיע להבנות. ואני אסביר. אמרה פה לפניי, אפרת רייטן, where there's a will, there's a way, אני חושב שהחרדים הם הנכים בלמצוא את ה-way. כשזה נוגע להם. דרך אגב, הנושא היחיד שאני חושב שיהיה לנו נורא קשה להסכים עליו, באמת, זה הגיור. כי זה הנושא היחיד שהכניסה לעם היהודי היא לא פרטית, היא נוגעת לכולם. היא יחסית, כשאתה אומר על מישהו שהוא יהודי, יש איזה השלכות לכולם, אם כי גם בזה מצאו כבר פתרונות, אני חושב שגם בזה. אני חושב שבהגונות אנחנו בוודאי יכולים להגיע להבנות. הסיבה שזה לא עלה לממשלה הזו זה שוב כי זה לא היה באותו הסכם קואליציוני שהזכיר כאן מתן כהנא לפניי. זה לא היה בפוקוס שלנו. באמת, צריך להבין שבכלל נושא דת ומדינה, ולא סתם צחקנו פה, נושא דת ומדינה מעסיקים חלק מאוד מאוד קטן מהציבוריות הישראלית, ורובו נמצא באזורים הדתיים. רובו, החרדים הקימו את האוטונומיות שלהם. מישהו מסורתי מודע או ציוני דתי מתעסק בדת ומדינה. רוב השאר ושני הצדדים לא מתעסקים בה. ולכן גם בהסכמים קואליציוניים זה לא מקבל מקום עיקרי. כי רוב האנשים לא קמים בבוקר, לצערי הרב, ומוטרדים לא מהקשרות שלהם בסופר וגם לא מהגונות. ואנחנו, וכשאני אומר אנחנו, קודם כל הפוליטיקאים ככותרת, אבל אני, קינלי כציוני דתי, זה כן מעסיק אותי. אני אומר לך גם... אז איך תפתור? איך תפתור את זה? איך תגיע את הממשלה? אם אני עכשיו אגיד משהו כמו, הנה זה, לא, אז זה יהיה דבר מאוד לא פוליטי. תסרטט לי. אני אסביר, לא. בקווים כלליים. אני אסביר. דווקא גם בנושא הגונות וגם בנושאים אחרים שהזכרנו, הפתרונות הרי נמצאים על השולחן, ישבות פה כמה מהמומחיות הגדולות בתחום. העניין הוא שזה צריך להיות חשוב למי שיושב בשולחן המשא ומתן. זה צריך להיות במקום משמעותי. ואני אומר לך שוב, שברוב המשאים ומתנים עד היום,
זה לא היה במקום חשוב. הסיבה שקשור... אבל שנייה, אני עוצר אותך, אני כמובן אשם לך נקודה. זה כי היה חשוב. אני אשם לך נקודה, תראה, אני כתב כלכלה, הייתי כתב משפט, היום אני מכסה את הכלכלה בוואלה. אני אומר לך שהנושא שהכי מעסיק את רוב אזרחי ישראל, וזה גם עולה בסקרים, הוא הנושא הכלכלי, והוא חד משמעית לא על סדר היום של מערכת הבחירות. מערכת הבחירות הזאת שוב הולכת על שאלה אחת, כן נתניהו או לא נתניהו. עכשיו, אתה מבקש לפתוח את זה לעוד משהו אחד קטן, שלדעתי נוגע להם לא מעט אנשים, העניינים של דת ומדינה, ונוגע להם באמת באיזשהו עצב מאוד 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 רגיש, ואתה אומר, רק אם יעלו את זה על שולחן המסע ומתן, אבל אני עכשיו בוא, אני נכנס איתך לשולחן המסע ומתן, אני עציץ בחדר. יושב מולך גפני, יושב מולך אריה דרעי, מה אתה אומר לו? אני אומר לך מה זה, בתסריט שאני רואה, שיש עתיד אחרי הבחירות היא גדולה וחזקה, ואני אומר גדולה וחזקה, זה אומר צמודה לליכוד, זה הסדרי גודל. ולראשונה יש פה מפלגה, שהנושא של האמירות שלה של דת ומדינה הן אמירות חדות, ולא אמירות שאומרות, אוקיי, בוא נפריט עליכם את דת ומדינה, תן לנו לנהל את הדברים החשובים כמו את הכסף, קחו את השאר. אני חושב שהדברים האלה יעלו. דרך אגב, עצם העובדה שהם עלו למסע, הפעם, עצם העובדה שהיו שני נושאים במסע ומתן הקואליציוני, שזה גיור וקשרות, ומתן נתן לעצמו ציון מחמיר פה בתור בן אדם שבא מחיל האוויר. אבל אני לא חושב שהיו פה הרבה אנשים לפניו שקידמו את הנושא הזה, והייתה לי הזכות לעשות את זה עם יוליה בוועדה של דת ומדינה. לא היו הרבה אנשים שהספיקו כל כך הרבה בשנה. צריך לומר גם את זה בכנות, צריך להודות על ההישגים ולא רק להכות על חטא. ולכן אני אומר, זה מאוד תלוי בקונסטלציית הקואליציה שתיבנה. אנחנו רוצים לבנות יכולת להרכיב ממשלה רחבה. אני גם אומר כאן בכנות, אני רציתי את החרדים גם בממשלה שהייתה, כי אני חושב שלא טוב למדינת ישראל, כמו שרם הייתה חלק משמעותי מהקואליציה, כמו שהיו בדתיים וחילונים, היו בשמאלנים וימנים, לא כולם, אני חושב שלא טוב למדינת ישראל שקמה ממשלה שיש ציבור שלם שמודר ממנה. לכן טוב יהיה לנו לתכנן את נושא דת ומדינה בהתכתבות עם החרדים. כן, ונצטרך להגיע לפשרות ולהבנות וגם הם. ואני אומר לך, בתור מי שעושה את זה איתם רק 10 שנים, שזה אפשרי. שאלה לסיום, כי אנחנו ממש ממש חייבים לסיים. עד כמה אתה בקשר עם רבנים חרדים מובילים? עד כמה הרב אדלשטיין רבנים כאלה, אתה יודע, בסדר גודל הזה? אני בקשר עם לא מעט גורמים בעולם החרדי, מאוד בכירים, ולא רק אני, גם השר מאיר כהן, גם מנהיגות יש עתיד. אני אומר, אנחנו לא נוותר על הערכים שלנו ועל מי שאנחנו. אני מתכוון להוביל יחד עם יש עתיד את הממשלה הבאה בישראל, גם בנושא דת ומדינה, כמו בכל הנושאים הצבאיים והאזרחיים. ויחד עם זאת, ההתכתבות שלנו עם העולם החרדי והיכולת שלנו לעבוד איתו היא תנאי בניהולה התקין של מדינת ישראל. לא סתם בחינוך, אני תמיד אומר, 13% מהאזרחים הבוגרים, 30% מילדי כיתה א', חברים, תסתכלו על זה בעיניים ותבינו. אנחנו חייבים להגיע להסכמות אזרחיות. אני מוכן לשלב הבא של גביזון מדן. אנחנו צריכים לנסח את השלב הבא. אני חושב שזה היה מהלך הירואי, מדהים, אבל בוא נזכור, גם ארץ ישראל, העלייה הראשונה הייתה רק הראשונה. מי שבסוף הקים את המדינה, זה עליות הבאות. זו הייתה העלייה הראשונה של יחסי דת ומדינה. אנחנו בשלים לשלב השני והשלישי. חבר הכנסת משה טור פז, קינלי, תודה רבה. תודה רבה.